זה טיפ שכל המקסטמים שומרים בסוד, אין לי מושג למה, אבל זה הטיפ הכי טוב שקיבלתי בחיים לגבי מפוחית, במיוחד כשנתקעים צלילים. עכשיו זה ברקוד סטנדרטי של חבילות. בתוך הברקוד הזה מתחבאים שימים. שים זה חתיכת מתכת מאוד מאוד דקה, כמו שאתם רואים פה, שבשביל להוציא אותה אני אגזור פה. אוקיי, שנייה אני אעצור את הסרטון. ופה מתחבאים להם השימים. זה שימי תבורי. סתם. אוקיי? זה שים. תראו כמה שהוא דק. אוקיי? זה חוט השערה, כמו שנקרא. יש לנו פה שניים. זאת אומרת, שניים במחיר אחד, ויש פה עוד אחד דביק, שלא הייתי ממליץ לשחרר אותו כרגע, אבל אפשר לשחרר גם אותו, ואז יהיו שלושה. יש שלושה שימים. זה מה שייצר את הצפצוף בחנויות, שאתם, בא לכם לגנוב משהו ובצדק אתם חוששים. הדבר הזה משחרר לשוניות תקועות. זאת אומרת, אם קרה ונתקע משהו, אוקיי? אז אפשר פשוט להכניס את השיעים הזה, להעביר מהבסיס עד הקצה, משני הצדדים, ורוב הסיכויים שמה שהיה שם התנקה, אוקיי? אם במקרה ניקיתם מפוחית ועדיין נתקע צליל ואתם לא יודעים למה, או פתאום אתם הולכים ונתקע משהו, אתם פשוט מעבירים את זה, טראח, הלשונית משתחררת, בודקים עם הציפורן, הכל נהדר, עובד גם על הלשוניות הפנימיות של הנשיפה, החיצוניות של השאיפה, הפנימיות של הנשיפה. אוקיי? במפוחיות שיש להן פה ניט, אוקיי? אז אפשר עם השים הזה, אם זה קצת מסובב לצדדים, זאתי מפוחית עם לשוניות מולחמות. אבל כשיש ניטים באמצע, או מה שנקרא ריבט באנגלית, אז כשאתם מזיזים את זה כלפי מעלה וזה מתחיל להיתקע, אתם יכולים טיפה להפעיל לחץ עם האצבע, עם האצבעות לכיוון המרכז וליישר את הלשונית למקום בלי להשתמש במפתח, מפתח שמסובב את הלשוניות, במפוחיות רונר וכאלה שיש להם ניט. אוקיי, זאת הלשוניות פה מולחמות, אז זה לא עובד. אוקיי, זה מה שנקרא שים, כמה שהוא דק ונחמד, יש אותו בברקודים, למי שמצליח עדיין להשיג ברקודים, זאת אומרת שאם אתם רואים כזה, תשמרו, אתם מקבלים קופסה, איזושהי אריזה שיש בברקוד, תשמרו את זה בגלל שהשימים הנחמדים האלה מתחבאים בפנים. וכיסתום נעים.